יש דברים שעובדים ויש דברים שלא עובדים. כן? זאת אומרת, נגיד אם... לדוגמה, כן, או, אז מה השאלה? דוגמה, אני נותן דוגמה לזוגיות של חילונים לעומת זוגיות של דתיים. אם למשל מסתכלים על זה... שניים עובדים כל זמן שיש אינטרס. כן, אבל למה זה סותר? כי אם בן אדם... למה זה סותר את מה? הדרך, הדרכים מסותרות. אוקיי. מבחינתי, אתה אומר שזה אותו דבר, כי שניהם פועלים על פי אינטרס. מבחינתי הדרכים מסותרות, למה? כי... פה החילונים ממוקדים, הוא ממוקד בה, היא ממוקדת בו, ואז מתישהו יימאס להם. ושם, אצל הדתיים, הם מתחברים לנצח. אני אסביר לך מה, רגע, תעצור, רגע, תעצור. תעצור, תעצמו, מה אתה לחוץ? אני לא חושב שזה עבדה קיצונית. תעצור, תעצור, את צודקת, תקשיבי. תקשיבי, כל מה שהם אמרו זה טעות. בסדר, עכשיו תקשיבי, אני אסביר את השאלה, אני אסביר את מה שאמרת יותר טוב. את אומרת, בעולם הזה... לא לומד, לא יאמן. מה? לא לומד. אתה לא לומד. לא לומד. כן, אתה לא מקשיב, אתה לא מרוכז, אתה בטוח. בסוף עוד יום אחד אולי תבין. הנה, יפה, עכשיו תסתכל. תתרגזי. את אומרת משהו כזה, בעולם הזה יש אינטרסים סופיים, מוגבלים. אבל בעולם הבא, מתי תסיים את האינטרס שלך? עוד טריליון שנה. דיינו אף פעם לא תסיים אותו. בגלל שאף פעם לא תסיים אותו, לכן תמיד תישארו ביחד. נכון. עכשיו, זה נכון בעיקרון. זה נכון. למה זה נכון? אם המטרה שאתה בזוגיות היא כדי להשיג אינטרס שהוא מאוד גדול, ושאין שום סיכוי שתסיים להשיג אותו אף פעם, אז ממילא הזוגיות תמיד תשאר את האינטרס, ואז אתה תמיד תישאר בזה. לדוגמה, לדוגמה. נגיד שותפות שמקימים בעסק. אז אם המטרה היא להרוויח מיליון דולר, אז שתסיים את המיליון דולר, אתה יכול לפרק את העסק. אבל אם המטרה היא להרוויח כמה שיותר כסף, אז אתה יכול לפרק את העסק. כל זמן שהמטרה שלך זה להרוויח כמה שיותר כסף. כל זמן שלא תשתמם מהאינטרס. כל זמן שעדיין האינטרס שלך נשאר לבחן שאתה עושה. עכשיו, בחברה הדתית, מה שקורה במרכאות, זה שכאילו האינטרס גדול מטובת הצדדים. נכון? זה כאילו כמו שאומרים, טובת הארגון קודמת לטובתך כעובד. מה ארגון רוצה, מה אלוהים רוצה, זה מעל מה אני רוצה, מה אלוהים רוצה, אלוהים רוצה שלא נתגרש, לא נתגרש. נכון, זה נכון. כן, ממש. ברמה עובדת, זה נכון. ואם זה חילונים? השאלה היא. אז הם, הכל עוד עם האנטרסים. רגע, רגע, שנייה, רגע, רגע, קודם כל. רגע, אני נותן. רגע, חכי רגע, שנייה, חכי. אבל קודם כל זה אומר שבעצם הם שם, לא בגלל שהם אוהבים בכלל, יש להם סוג של אינטרס. אין להם שום קשר אליהם, יכול להיות שהם בכלל שונים אחד את השני, אבל אם אמרו שאני צריך לאהוב אותה, אז מי אהב אותה? עכשיו, יש לזה יתרונות וחסרונות. מה שקורה, מה שקורה זה שגם אהבה מתפתחת. את אומרת משהו אחר. אני אומר שאני מוסחה. אני הבנת, את אומרת משהו אחר. חכי, חכי. רגע, חכי. אל תעני, את איתי, תקשיבי. הנוסחה, קודם כל שאת אומרת, הנוסחה עובדת, השאלה לפי איזה קריטריונים החליטו שהיא עובדת או לא. את אומרת משהו אחר, את אומרת, מבחינה סטטיסטית, ככל ששני בני אדם נמצאים יותר זמן ביחד, ככה הסיכוי שבסוף שהם ירצו להיות אחד בחברת השני, קודם כל זה לוקח להם הרבה זמן להכיר. כי בחברה החילונית במרכאות, אם אין לך אינטרס מיידי, אתה שר מפרק, אז אתה אומר, רגע, אבל אם רק הייתי נותן לזה צ'אנס, והייתי איתה עוד שנה, שנתיים, היינו מכירים ואולי מתפתח משהו. זה גם נכון עד כאן, זה נכון. עכשיו, את אומרת, זה יותר עובד. עובד לפי איזה קריטריון, עובד לפי קריטריון, נגיד שלא מתגרשים. עכשיו, נניח שאף אחד לא מתגרש בחברה הדתית, נניח. האם זה אומר שהזוגיות עובדת? Yeah. עכשיו, נניח שהזוגיות עובדת, אני אלך על כן. אבל מי אמר שהזוגיות צריכה לעבוד? מי אמר שהאידיאל הוא שהזוגיות תעבוד? אולי האידיאל הוא שיהיה לך טוב עכשיו ושלא תצטרך לסבול 3 שנים כדי לאהוב מישהו? השאלה, השאלה, מה... לא משנה, בהנחה, אנחנו דיברנו, את לא דיברת, אנחנו דיברנו. לא. אני דיברתי. אמרתי בהנחה, בהנחה שנאמר, שזה נמדד לפי אם התגרשת או לא. נניח שזה נמדד לפי זה. מה זה קשור לה? אני בא להגיד, תקשיבי, מה שאני אומר זה בעצם כל מה שאת אומרת. מה שאני אומר, את אומרת, זה עובד השיטה. השאלה היא עובד לפי איזה קריטריונים, השאלה מה אתה רוצה להשיג. זאת השאלה בסוף, מה אתה בסוף רוצה להשיג? אם אתה לדוגמה רוצה, נגיד, לדוגמה, להתקרב לאלוהים, אז יכול להיות שבכלל אם אתה דתי, אתה מתקרב לאלוהים יותר, אבל אם אתה, נגיד, לדוגמה, רוצה יותר להכיר את עצמך, אז יש דווקא יתרונות בזה שאתה לא חושב לטווח ארוך. לדוגמה, בן אדם שעובד לטווח ארוך, אז הרבה פעמים הוא בדרך עושה בדברים שהוא לא רוצה בשביל לטווח ארוך. אבל אם הוא חושב לטווח קצר, אז ככל שאתה חושב לטווח יותר קצר, ככה אתה
עושה דברים שיותר חשובים לך לעכשיו. אבל אנשים בונים זוגיות לכתחילה כי הם רוצים, אם תגיד להם מראש שהם יתגרשו אחרי שנתיים, אולי הם לא יתחתנו, כאילו אנשים מתחתנים. אם תסתכלי שזה יהיה לטווח ארוך. תסתכלי, תסתכלי. קודם כל, אם הייתה לי שמה לב, אנחנו קודם פה אמרנו משהו אחר, לדוגמה. דיברנו על זה שלפעמים בן אדם אומר, אני מוכן להגיע לזה לשלוש דקות ולעזור. למה? כי לשלוש דקות זה שווה. יש הרבה אנשים שאם הם היו יודעים מראש, הם יישארו שנתיים, הם לא רוצים. אומר, אני רוצה רק לשלושה חודשים. יש גם שיקולים הפוכים. הכל לפי מה שאתה רוצה. אם מראש אתה מגדיר, אני רוצה לטווח ארוך, אז שם מבחינה סטטיסטית, יש סיכוי שזה יהיה לטווח יותר ארוך, אבל יש גם את החסרונות. אבל זה ברור. אבל יש גם חסרונות. אם זוגיות, הם לא רוצים להתגרש לכתחילה. זה ברור. שרואים את זה לטווח ארוך, בטח שזה ברור, מה אף אחד לא רוצה להתגרש? בואי נניח שאת צודקת, תקשיבי. כולם רוצים אהבה נצחית כזאת. לא, רגע, תעצרי, תעצרי, לא, תעצרי, תעצרי. תעצרו, רגע, תעצרו. אז מה, רוצים להתגרש? תקשיבי, רגע. תקשיבי, קודם כל אלה שאומרים לך את זה. אתם אומרות את זה מתוך... את רוצה להקשיב?